שלום לכולם, אני אתחיל היום סדרה של סרטונים שתסביר לכם איך לפתח אפליקציות או משחקים כמעט לכל פלטפורמה ללא צורך ללמוד קוד כלשהו. דבר ראשון, התוכנה שאנחנו משתמשים בה נקראת GameSalad. את התוכנה אפשר להשיג בחינם מהאתר שלהם למשך תקופה של שבועיים, ואחרי שבועיים הם ידרשו מכם סכום של כסף למשך שנה בשביל הפרו, כדי לקבל את כל האופציות שלהם. אוקיי, יש את הפרו שזה $25 בחודש למשך שנה, או שאפשר לשלם את הכל במכה אחת, יוצא $300 סך הכל לשנה, או שזה הבייסיק שזה $17 לחודש. ההבדלים בין הפרו לבייסיק זה יותר אופציות של הכנסות כסף. זאת אומרת, בפרו אתה יכול לשים פרסומות, אתה יכול למכור דברים בכסף אמיתי והם יועברו לך לחשבון של המפתח. אבל אם אתה קונה את הבייסיק אתה רק יכול לפתח משחק שאנשים ישחקו בו, וזה הכל. אוקיי, אחרי שהורדנו את התוכנה אנחנו נפתח אותה, זה הסמל. קודם כל אנחנו נפתח New Blank Project, אוקיי, ריק לגמרי. אוקיי, כמה דברים על התוכנה הזאת, היא עובדת בהרבה פלטפורמות. הנפוצות ביותר זה Windows ו-Mac, והנפוצה ביותר מבין השניים זה ה-Mac. בהתחלה התוכנה נוצרה רק ל-Mac, ולכן הגרסה של ה-Mac היא הכי נוחה, הכי ידידותית, ופתוחה כמעט לכל הפלטפורמות, וכל עדכון שיוצא היא מקבלת אותו ראשון. ובנוסף זה המערכת היחידה שיכולה לייצא אפליקציות לחנות של אפל. מהווינדוס לא תוכלו לעשות את זה בגלל שהתוכנה דורשת חתימה מיוחדת לאפליקציות של אפל, ורק המק יכול לחתום אותם. בווינדוס אתם יכולים רק לייצא לאנדרואיד או לווינדוס עצמו. אוקיי, אז אחרי שפתחנו את התוכנה, ככה זה נראה במסך הראשי. זה הפרטים של הפרויקט שלנו, סתם, אין לו שם. זה הפלטפורם שאנחנו הולכים לעבוד עליו. אפשר לבחור כמה אפשרויות של מכשירים. לרוב אני אישית תמיד עובד עם אייפון 6 פורטרייט. יש לנו שתי מצבים, לנדסקייפ ופורטרייט. לנדסקייפ זה כשהמכשיר שוכב, אוקיי, זה נראה בצורה כזאת, ופורטרייט זה כשהמכשיר עומד בצורה כזאת. אוקיי, תלוי במשחק שלכם, אנחנו נעבוד עם הפורטרייט. אוקיי, הרזולוציה לא באמת משנה פה, זה יתאים את עצמו ביחס למכשיר שאנשים יורידו. זה פשוט הכי גדול והכי נוח, וזה מביא את הרזולוציה הכי טובה. לכן אנחנו תמיד נבחר אייפון 6. את הרזולושן אינדפנדנס אנחנו נשאיר, כדי שלא משנה באיזה תמונה אנחנו נשים, היחס של הרזולוציה תמיד יהיה טוב למסך שלנו. Description מיותר. מולטיפלייר זה אם אנחנו משתמשים בשרת חיצוני, אפשר לחבר לפה שרת חיצוני, לשלוח הודעות, לחבר בין מכשירים או כל מיני דברים כאלה, תלוי איזה שרת אתם מחברים. אפשר תמיד לעשות my own server, וזה יוסיף לכם כל מיני פונקציות שאפשר להשתמש בהן בשרת. לרוב זה די מסובך לעבוד עם זה, וזה גם דורש לקנות שרת כלשהו מרחוק כדי שיעבוד ויחזיק לכם את האפליקציה. אנחנו נשאיר את זה על none. אוקיי, למעלה יש לנו סרגל שמראה לנו את Project Info, שזה איפה שאנחנו נמצאים עכשיו. יש לנו את ה-Scenes, שזה כל המסכים של האפליקציה שלנו. אוקיי, כל מסך זה בעצם תפריט או המשחק עצמו שקורה בתוך המשחק. אוקיי, אני יכול ליצור עוד ועוד Scenes, זה בעצם המסכים שהופיעו לי, יש לי 5, 6, 7 מסכים. אוקיי, אני יכול לעבור בין מסך למסך או לחזור למסך אחר. כל Scene זה בעצם מה שאני רואה על המסך. אקטורס זה בעצם לחיצים, אובייקטים שמופיעים על המסך, אני יכול לראות את כולם פה.
וטייבלס זה טבלאות, ממש טבלה כמו שאתם מכירים באקסל. אפשר לעשות עם זה מלא דברים, אנחנו נלמד את זה בהמשך. אוקיי, אם אנחנו חוזרים לסינס, יש לנו את ה-initial scene, שזה המסך הראשי שלנו, אוקיי? אנחנו נכנסים, הוא פשוט ריק, שחור, אין בו כלום. כאילו בנינו שום דבר. אוקיי, איך התוכנה בנויה? איך אני בעצם יכול להתחיל לגרום לדברים לקרות? קודם כל, התוכנה עובדת בלי קוד, ולכן אנחנו משתמשים בדברים אחרים בפונקציה אחרת שנקראים behaviors. זה כל האופציות האלה. זה בעצם אני אומר לאובייקט לעשות משהו בעזרת פקודה, ולפקודה הזאת יש מלא אופציות. אני יכול לשנות אותה ולערוך אותה כדי שהיא תעשה משהו. אוקיי? האובייקטים שאני מזיז על המסך נקראים אקטורים, בעברית שחקנים. כרגע אין לי שום אובייקט, לא על המסך ולא בצד. כדי לראות את האובייקטים שיש לי אני צריך להסתכל פה, באזור הזה. אוקיי? כרגע אין לי שום אקטורים, כדי ליצור אקטור חדש אנחנו נלחץ על הפלוס ויש לנו אקטור. האקטור הזה זה ריבוע לבן, זה כמו תמונה לבנה. אם אני אשים אותו על המסך ואני אעשה פליי, זה מה שאני אראה על המסך, לא קורה כלום. זה מה שאני אראה על המסך. איך אני יכול לגרום לדבר הזה לעשות משהו? כדי לתת לו פקודה לעשות משהו, אנחנו נלחץ עליו פעמיים, מפה, אוקיי? אנחנו נראה שנפתח לי מסך חדש, שבעצם מראה לי את האקטור, מראה לי את כל האופציות שיש תחתיו, ומראה לי שאין לו שום פקודה לעשות שום דבר. אז איך אני מוסיף פקודה? אם אני ארצה להוסיף פקודה, אני אמצא את הפקודה שאני רוצה מפה, ואגרור אותה. אוקיי? הפקודה הכי נפוצה, שמשתמשים בה בגיים סלאד, זה רול. אוקיי? רול, זה בעצם חוק. זה נותן לי לקבוע משהו. זה כמו תנאי. אני יכול להגיד לו, אם קורה משהו, יותר נכון מתי שקורה משהו, תעשה ככה וככה. בואו ננסה. אם אני גורר אותו למסך, ככה הרול נראה. אוקיי? לרוב ככה בנויות כל הפקודות. בערך בצורה הזאת. התנאי שלנו מתחיל מפה. יש לנו when, כאשר, כל התנאים, all conditions are valid. אוקיי? זאת אומרת, אם כל התנאים מתקיימים, איזה תנאים? כאן זה התנאים שלי. המסך הלבן הקטן, זה התנאים שלי. כדי לערוך את התנאים האלה, כדי לגרום להם לעשות משהו, אני יכול לבחור כל מיני צורות של פעולות שיכולות לקרות לתנאי. אוקיי? בוא נגיד שאני רוצה שברגע שאני לוחץ עליו, הוא ייעלם. פקודה מאוד פשוטה. איך עושים אותה? אנחנו רוצים שמתי שכל התנאים מתקיימים, איזה תנאים מתקיים? אקטור receives event, זאת אומרת, קורה משהו על המסך. מה יקרה? touch, זאת אומרת, לחיצה עליו, is pressed. יש לי כמה אופציות, יש לי pressed, released, inside ו-outside. אני יכול להגיד לו, מתי שאני לוחץ על האקטור ומחזיק את הלחיצה, זה יקרה. הפקודות שיהיו פה יקרו. אני יכול להגיד לו מתי שאני לוחץ ומשחרר, כשאני אשחרר זה יקרה, לא כשאני לוחץ. יש לי את האופציה של inside, כשאני לוחץ בתוך האקטור, על האקטור עצמו. יש לי את האופציה של outside, כשאני לוחץ מבחוץ. אוקיי, לרוב אנחנו נשתמש ב-pressed. אוקיי? לא חייב ללחוץ באמת ארוך. נגיעה קטנה תעשה את העבודה. זה גורם לדברים לקרות מהר יותר מאשר המכשיר יחכה עד שאנחנו נעשה release ונשחרר את הלחיצה. לכן אנחנו נשאיר את זה על pressed. אוקיי, אז אמרתי לו כשאני לוחץ שיקרה משהו, מה יקרה? אני רוצה לשים פה פקודה. אני רוצה להעלים אותו. יש לי פקודה שיכולה להעלים או בעברית להשמיד את האקטור הזה מהמסך כדי שאני לא אראה אותו יותר. נקראת destroy. כל פעם כשאני רוצה להעלים אקטור מהמסך או להשמיד אותו כדי שהוא לא יופיע יותר, אני יכול להשתמש ב-destroy. בעצם זו האופציה היחידה שלי. או שאני יכול להעלים אותו פיזית אבל עדיין הוא יהיה שם
destroy, משמידה אותו לגמרי, הוא כבר לא קיים יותר. כדי שהוא יופיע שוב אנחנו נצטרך להחזיר אותו בעצמנו, אוקיי? בנקודה הזאת שמתי אותה בפנים, ברגע שאני נלחץ הוא ישמיד את עצמו. בואו נראה איך זה עובד. לוחץ על הפריוויו כדי לראות את מה שבניתי. מופיע לי אקטור על המסך, שמנו אותו כבר על המסך. כשאני לוחץ עליו, הוא נעלם. אוקיי? זה יקרה כל פעם, כשאני מריץ את זה שוב ושוב, זה תמיד קורה. זה פעולה מאוד פשוטה, שאפשר לעשות ממש בשנייה, בקלות, בלי לרשום שום קוד. אוקיי, כדי שהדבר הזה לא יהיה ריבוע לבן, כדי שהוא יהיה תמונה כלשהי, המשהו הזה שאני רוצה, אני צריך לשים עליו איזושהי תמונה. התמונה שאני אשים עליו, אני צריך להכניס אותה לתוכנה איכשהו. יש לי פה לשונית. הלשונית הזאת מגדירה לי איפה אני נמצא. אוקיי, אני יכול להיות ב-behaviors, שזה כל הפקודות שלי, או שאני יכול לעבור ל-images ולהכניס לכאן תמונות. יש לי שתי דרכים, או לגרור מהמסך לפה, או ללחוץ על הפלוס ולבחור. אוקיי, אם אני בוחר, סתם דוגמה, את התמונה הזאת. אוקיי, יש לי פה תמונה. בסדר? יש לנו גם את האופציה של sounds, של מוזיקה או צלילים. אם אני רוצה שהמכשיר ישמיע משהו כשאני עושה איזושהי פעולה. או סתם מוזיקת רקע. ויש לי פונטים. אם אני רוצה לעשות איזשהו אפקט עם המילים שאני רושם, זה פשוט גורר לפה פונטים רגילים שאני מוריד באינטרנט, וזה ישנה את הפונט. בואו נחזור ל-images. התמונות שלנו. אני רוצה שהתמונה הזאת תופיע על המסך. יש לי שתי אופציות. או שאני גורר אותה מפה לאיפשהו במסך, לא על אקטור, סתם על מקום ריק. הוא ישים לי אותה על המסך, קצת קטנה. אוקיי? כרגע היא מופיעה לי על המסך. בשנייה שזרקתי אותה על המסך מה-images, הוא שם לי אותה על המסך והפך לי אותה לאקטור. זו אופציה אחת. אופציה שנייה זה לגרור אותה מפה לפה, וזה יהפוך אותה לאקטור, אבל לא ישים לי אותה על המסך. אוקיי? אופציה שלישית זה לקחת את התמונה ולגרור אותה לאקטור הזה. ברגע שאני אשים אותה על זה, זה גם מה שיופיע פה. אם אני אעשה פליי, זה מה שיופיע. התמונה טיפה קטנה, אבל כן, זה מראה. אפשר לשנות את הגודל שלה בעזרת התפריט פה, אוקיי? לכל אקטור שאנחנו שמים על המסך, יש לו את השם שלו, אוקיי? בסרגל, ככה קוראים לו אקטור 1. אני רוצה לשנות את השם, סתם דוגמה לפלייר. זה השם שלו עכשיו, קוראים לו פלייר. טיים זה כמה זמן מופיע על המסך. את הערך הזה אנחנו לא יכולים לשנות, זה בעצם מהשנייה שהוא מופיע על המסך המערכת סופרת זמן. אפשר להשתמש בערך הזה לדברים אחרים, אבל לשנות אותו אי אפשר. פוזישן זה איפה הוא נמצא על המסך, באיזה נקודה. אנחנו יודעים שזה מופיע על המסך, אבל ה-X וה-Y שלו הם 0. תכף אני אסביר למה. יש לנו אופציה שנקראת size, שזה בעצם הגודל שלו. כרגע הוא מאוד קטן, הוא 15 על 15, אנחנו נחזיר אותו ל-100 על 100. זה הגודל הרגיל של כל אקטור שמופיע על המסך. אוקיי? רוטיישן, זה סיבוב, אם אני רוצה לסובב אותו לאיזושהי זווית, נגיד 30 מעלות, הוא יסובב אותו. אוקיי? יש לנו כאן את האופציה של הקולור, יש לנו אפשרות לשנות את הקולור בעזרת מספרים. יש איזה שימוש מאוד טוב, אני אראה לכם אחר כך, בהמשך.
אוקיי? מבחינת ה-colors, אנחנו יכולים לשנות את הצבע שלו, כל דבר שנרצה, אוקיי? יש לנו image של איזה תמונה זה יופיע, אני יכול לרשום שם של תמונה, ברגע שאני אריץ, הוא ימצא את התמונה בתוך ה-images ויציג לי אותה. טאגס כרגע פחות רלוונטי, ו-preload art. preload art אפשר לסמן אותו ב-V או להוריד את ה-V הזה. המטרה של ה-preload art זה בעצם אם המכשיר יטען את התמונה לפני שהוא מעלה את המשחק, לפני שאנחנו משתמשים בה, או שהוא יעלה אותה כשאנחנו משתמשים בה. זה טוב אחרי שאתם מסיימים את המשחק או את התוכנה שבניתם, לבטל את זה אצל כולם, ברוב המקרים, כדי למנוע עומס על המכשיר כל פעם שהוא פותח מלא אובייקטים על המסך, כדי שהוא יעבוד יותר מהר ויטען את הנתונים יותר מהר. אוקיי. גרפיקס, מושן ופיזיקס זה דברים טיפה יותר מתקדמים ואנחנו נעבור עליהם במדריכים הבאים. אבל זה גם דברים שאפשר לשנות ברכיב עצמו. אוקיי. אז יש לנו כאן אובייקט, אוקיי, אקטור, שמופיע על המסך. יש לי שתי דרכים לשנות את הערכים שלו. אם אני שם עוד אחד על המסך, יש לי פה שניים, אבל אני רוצה שזה ייעלם וזה לא ייעלם. אבל אני לא יכול, כי שניהם זה אותו אחד. אם אני אכנס אליו וישנה את הקוד, מה שיקרה לו, יקרה גם לזה. זה מה שקורה. איך אני יכול לגרום לזה, לעשות משהו שונה מזה, אבל להשאיר את אותו אחד, ששניהם יהיו אותו אחד. אוקיי, יש לנו שני דרכים להיכנס לאקטור. אחד זה מכאן, מהתפריט, ושתיים זה מהמסך. אם אני לחץ פעמיים עליו, זה יביא אותי למסך, אוקיי? נעול, אוקיי? ואני לא יכול לגשת לשום דבר. מה זה אומר? יש לי את האקטור המקורי, זה שמופיע לי כאן בתפריט, הוא המקור של שני אלה. הוא מחזיק בתוכו את כל הקוד שרשמתי, והוא קובע את הפעולות לשניהם. כדי לגרום לאחד מהם לא להיות תלוי בקוד שרשום פה, אני צריך לפתוח אותו. לכן אני אלחץ עליו פעמיים, ואני אלחץ על המנעול, אז הוא יפתח לי אותו. עכשיו, מה שאני אשנה פה, לא ישתנה בקוד המקורי. אוקיי? אנחנו נשתמש באיזשהו... בואו ננסה לעשות משהו אחר, כדי שאחד יעלה ואחד לא. בואו נשתמש ברוטייט. אני רוצה שברגע שאני לוחץ עליו, הוא יסתובב. אוקיי? יש לי פקודה שקוראים לה רוטייט, מאוד קל. היא בנויה בצורה מאוד פשוטה. יש לי clockwise ויש לי counter clockwise. עם כיוון השעון ונגד כיוון השעון. speed זה המהירות, באיזה מהירות יסתובב. אנחנו לא יודעים מה זה 90, לכן אנחנו נריץ כדי לראות מה זה 90. אוקיי? בואו נשים אותו על clockwise, סתם דוגמה. אוקיי, הקוד ששיניתי פה, הרוטייט הזה, הוא לא חל על זה, הוא חל רק על העליון. ואם אני אלך למקורי, אין לי פה רוטייט, יש לי כאן destroy. אוקיי? אם אנחנו נריץ, כשאני אלחץ על העליון, הוא יסתובב. כשאני אלחץ על זה, הוא ייעלם. זה דוגמה טובה לפרסט, אוקיי? כשאני בוחר אופציה של פרסט, ואני בוחר פעולה ממושכת כמו להסתובב, לדוגמה, אני רוצה אני אלחץ עליו פעם אחת, והוא יסתובב לי קבוע. כשאני ארצה לעשות את זה, אני לא אוכל להשתמש בפרסט, כי הוא בעצם מחפש שאני אלחץ כל הזמן על האובייקט, כדי שהפעולה הזאת תתקיים. בהרבה מקרים אחרים זה טוב, במקרה הזה לא. תראו איך זה עובד לכם, תלוי מה אתם בונים. אני אשים כרגע על רליסט ואני אראה לכם את ההבדל. אם אני שם על רליסט ואני לוחץ, הוא יסתובב כל הזמן. אוקיי? כי לחצתי ושחררתי ואז זה קורה. אם אני שם לו על פרסט, כשאני אלחץ, זה יסתובב קצת רק על הזמן שלחצתי, ואם אני אחזיק את הלחיצה, זה יסתובב. ברגע שאני אעזוב, זה יעצור. אוקיי? אפשר לראות את האחרות, inside זה כשאני לוחץ בתוכו.
אוקיי, רק כשאני לוחץ בתוכו. outside זה כשאני לוחץ מחוץ לו, מפה, מסביב אליו. זאת אומרת, כשאני לוחץ בחוץ. כשאני עוזב, זה יפסיק. זאת אומרת, האופציה היחידה שלנו כדי שזה יסתובב כל הזמן, כשאנחנו גם לא לוחצים, זה רק אם אנחנו משתמשים ב-raised. אוקיי? זה היה שיעור מאוד קצר, של 20 דקות. כל השאר הסרטונים גם יהיו בערך, באורך של בין 20 דקות לחצי שעה. ואני מבטיח לכם שאחרי שתראו את כל הסרטונים ותעברו את כל המדריכים, אתם תוכלו לבנות אפליקציה לבד עם התוכנה הזאת. יש לה כל כך הרבה אופציות וכל כך הרבה אפשרויות לבנייה. מה שראינו פה זה ממש קצר מזלג, זה ממש הבסיס. לא רוצה להאריך את הסרטון יותר מדי. בהמשך הסרטונים אנחנו נדבר קצת יותר על תכונות ועל שאר הפקודות. אנחנו נעבור על כל הפקודות אחת ונראה איך אפשר להשתמש בהן. אנחנו נעבור בין מסך למסך ואנחנו נדע איך להשתמש גם בטבלאות. זה הכל הסרטון הראשון. מקווה לראות אתכם בסרטון הבא.